חזרנו! Oh my god. זה היה כל כך מגניב. טוב, יש פה עוד מערה, אתם רוצים לבוא? נראה לי המערה שלי יותר טוב, כי היא ממש שורדת למטה. רוצים לדעת משהו? אה, זאת המערה, נכון. אוקיי. נראה לי. לא, סתם יש פה מים. אבל יש פה ממש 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 מערה גדולה. אופק, תלך איתו, אני אשאר פה בגלל שגם ככה יש לי HP נמוך, אז כאילו, עדיף שאני... לא, אבל אנחנו צריכים להישאר ביחד, לא? טוב, אני משתחכה פה כזה שהפרנסים יסיימו, ואז אני אבוא איתכם. טוב, אז אופק, לאיזה כיוון אתה רוצה ללכת? בואו נעלה בשמאל, לא? אוקיי. סבבה. זה מים, פשוט קפוץ, אבל פרח. שים פה לפידים. יש לך לפידים? יש לי תקווה לשם. סבבה, ככה, אני לוקח אחריו. תחפה עליי שנייה. אתה רוצה להמשיך ישר או למטה? אני שומע סקלטון, פאק. זה רק קריפר בה, זה רק קריפר בה. כן, אני ראיתי פה את הסקלטון. הנה הם באים, הנה הם באים, הקריפרים. האדומים. זר, זר. יש שם איירון, איפה שהקריפר המניו כזה. איך המצב של הארמור? זר, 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 זר. לא, תרגע, תרגע, אני לא רוצה שהוא יראה עליי. הוא רואה אותך? לא. תפגע לו ברגליים. טוב, אתה... שלא יפגע בי. מעניין. וואי, זה בעיה, הוא רחוק עכשיו. תחכה, הוא יתקרב. יש לי מישהו חוטים איכשהו? הוא לא הציע את מראה לי. טוב, הנה אתה פה. נשים עוד מעט מסיימים. סבבה. הייתי אומר להתקדם לשם? תדאג לא להרביט לי. גולד אחד מספיק לנו לגולדן אפל, נכון? לא. 9 גולד. 8. 8, סליחה. לא, זה מזמן לא. אני אלמות כאן. יפ. אוקיי, איפה הנושאים סיימו? סבבה. אני מוצא פה בינתיים עוד איירון. מגיע חברים. זה לא למות בדרך. יש פה די הרבה איירון. פטטו, תתחיל להכין כלים לכולם. מה, אבל כבר פה. אז אל תתחיל. כאילו שכל אחד יעשה לעצמו ארמור שבטח לא נכין משהו פעמיים. כי כבר לי יש חולצה ומכנסיים. וחרב ופיקקס. לי יש רק חולצה. טוב, אני... אבוא אליכם. סבבה. פרנסים, איפה כולם? שתיים אצלי. כן, שפלו כאן. נולה שנייה למעלה. הורדתי את כולם משם. כל הפרנסים? כן. וקרפטינג טייבל? כן, גם אצלי. סבבה. שמעתי עכביש. אוקיי, מצד שני אחד זה טוב, מצד שני זה לא טוב. אוקיי, אפשר זה? פרנס? פליז? כך וכך.
מה זומבי? אתם מכות מזומבי ואני מת. תכלס. יש פה עכביש. ברח. זה הרופק, יש שם עכביש. איפה? הוא פה. שומע אותו. הנה הוא. אתה רואה אותו? אני בטוח שהוא אחריי, אז נראה לי שאתה יכול... זה הראש שלכם, כן? כן, כן, כן. במיוחד אתה. להביא לך פיקק סופק? כן, כך. כך. על הרצפה שם. קצת שבורה, אבל... יש פה אופסידיאן. יש פה אופסידיאן. צריך... אוי פאק, לא חשבנו על זה. על מה? בשביל אופסידיאן אנחנו צריכים שלוש דיימונס. כן. חשבתי שאנחנו צריכים למצוא רק דיימון אחד. טוב, בעיקרון... רגע, למה אנחנו צריכים אופסידיאן? בשביל מה? בשביל צ'קינג טייבל צריך שתי דיימונס. נכון, אז אנחנו צריכים לסך הכל חמישה דיימונס. בשבילי. כן, בשביל צ'אנט. טוב, לי יש איירון ארמור מלא כבר. עכשיו אני אכין לכם. מה חסר לכם לכל אחד? די בטוח שאני צריך את זה ראשון, ולי חסר בוץ והלמט. בוץ והלמט? יש לך פנס? נתן כאילו? כן, רגע הכנתי. אז כך הלמט. איפה אתה הלכת? בוא לפה. יש שם איירון, לך תקח אותו. אוקיי, קח הלמט. וקח בוץ. עוד קצת איירון, קח. יש לך איירון סורד? לא. אני אכין לך, קח. יש גם וודן פיקאקס. יש פה גול. אני אבוא לך, אז... קח. יש לך איירון פיקאקס? לא. יש לי לאג. לא... אוקיי, עבר. כן, גם לי יש לאג, אוקיי, בסדר. יש לך איירון פיקאקס, אופק? לא, אני צריך גם נכנס, טוב, לך יש איירון פיקאקס? פוטטו. יש לך איירון פיקאקס? לא, יש לי וודן. אז ככה אתה... בוא פה. רגע, אני שם פה טורצ'ס. לא, אתה לא. יש לך נעליים למישהו? למישהו אין נעליים? שימו פה את כל האיירון שלכם. בתוך השתי התיבות, חלקו את זה לחצי. אוקיי, אני די בטוח שסיימנו את המערה הזאת. נראה לי. לא, היה, אתם לא זוכרים, למעלה אמרתי לכם שיש עוד כיוון למערה. אוקיי. תחלק את זה לחצי, מה אתה שם לי פה 20? אוקיי, מה חסר לך? מכנסיים, נכון? חסר לך מכנסיים? אופק. לא, יש לי, יש את, לי יש את כל הארמור, חסר לי איירון פיקאקס. גם לכם יש לאג או שזה רק לי? לא, גם לי יש. היה. אוקיי, הנה. אוקיי, שלוש גול בלתיים. סבבה. בוא כך. שלושה קבוצות? איזה גול, בגלל הג... איזה... היה לג, ובדיוק שברתי בלוק. איך אנחנו רק שלושה קבוצות? ארבע קבוצות, רגע. קיבלתי פול דמג. מה, איך? בגלל הלג. שברתי בלוק, ואז ירדתי למטה, פשוט העיפו אותי ממש למטה. לא נורא, נו. איפה אתה? בוא ככה קסטה. תראו את החיים של הקטינים גם. גם אישי. כך. אין לי פיקאקס, תיתו. אתם זזים? יש הרבה לאגים פתאום. יש לאגים. כן. אי אפשר לעבוד בתנאים האלה. כן, די קשה. אוקיי, קחו.
ארון פיקקס אתה צריך? טוב. טוב, זהו, אפשר לעלות למעלה. כן, בוא נעלה למעלה. יש פה זומבי. מה, איפה? אוי, זומבי עם לאגים. אוי, לא, לאגים. אל תלכו להרוג אותו. איפה הוא? הלך, מה אכפת לכם? אני לא יכול ככה. טוב, יאללה, בואו נעלה למעלה. איפה אתה? בוא. לפה, לפה. אה, זו אותה מערה? אתה רואים הלאגים. זו אותה מערה. כן. דה פאק, אופס. אוקיי, אז... מה עושים? בוא נעלה למעלה, נחפש. נראה לי כבר יום, לא? או שהיה יום ועבר להיות לילה עוד פעם. זה קרה פעמיים. אוקיי, סוג של יום. אני לא יודע אם זה השקיעה או זריחה. לא, זה לא אומר זריחה. כן, זה זריחה. כן. לא. כן, כן. אה, לא, טוב. אה, גאד, לא. לא. זאת לא הזריחה. זאת השקיעה. טוב, בואו נמצא מהרה מהר, למה אני לא חושב שאני אשרוד לילה. יש פה עוד אחר. לא הלכת, אה? איך אתה מוצא אותם? הוא עומד על המים עם לאג. אין פה כלום? אתה לא מוצא מהר אוטו. אוטו מוצא אותם? אני צוחק. אוקיי, יש שם סקלטון משמאל. מאיפה? רגע, שכן. שנייה, נראה לי קצת עוד מעט. לא, זה מה, אוקיי. מתנצלים על הלאגים מראש. כן, אני רואה את זה. נדרלנדס. מה הקשר? אני לא יודע. אוקיי, ככה רושמים נדרלנד? לא, נראה לי... זה עם TH. כן, TH. תיזהרו לו להרביץ למישהו עם הלאגים, זה... לאג... בטוח שזה עם TH? כן, זה עם TH. נדרלנדס. רק ישראלי יגיד נדרלנד. נודר. נודרלנד. נודרלנד. מה, נדרלנד זה מה, אתה מוכסן בהולנד, הסדר? לא, לא נראה לי. טוב. רגע, איפה פוטטו? אני אומר, נמצא עוד תפוחים. פוטטו, where did you go? אני רואה אותך משנייה הבאה. אני. פה בעצים. וואי, בסוואנה בדוק, אבל בדוק יש מילד. בסוואנה? לא תמיד. לא, אבל לא מספיק. אפשר ללכת לבדוק. אז לסוואנה? גם יש שם מלא מלא חיות, אני... בסוואנה יש מלא פרות. צערו לו להרביץ אנשים בטעות. מי שמרביץ זה פוטטו מייט. מייט. אני מפחד להרביץ לך, אני רואה אותך מתקרב כל הזמן לפרים של החרב שלי. פשוט... די! וואו וואו וואו!
אתה עוד שנייה הכתבת לי מכות. אנחנו צריכים... נו, מה אני אעשה? יש להגים. כל אחד, לא, מהיום אומרים, כאילו מהיום, מעכשיו אומרים, אם הולכים להרביץ ל... אם אני הולך להרביץ לפרות, אל תתקרבו. אני הולך לזה, אל תתקרבו. אני הולך לכתוב עצים, אל תתקרבו. יש שם אור. זה לבה, זה לא מישהו שיש שם. רוב הסיכויים שזה לבה. כן, זה לבה. יופ, זה לבה. טוב, יש פה מלא כבשים, אתם רוצים, אפשר להכין... מידות. כן, ואז נשאר להם גם. כן, זה הולך לעזור. לא, יש אוכל. אה, יש פה סוסים. אפשר לקחת סוס, אבל צריך... אה, לא, כן, לאג. אה, יש פה זומבי. צערו. פשוט רחפו על אופק זהר. יותר מהזומבי. די בטוח שהזומבי רודף אחריי. והזומבי רודף אחריי. ועכשיו גם קריפר רודף אחריי. שלג, לא? זה כבר אין. אנחנו לפעמים להרוג את הסוסים כי במדל לא נמצא אותך, או ש... כי נקבל מהם... I don't know where are you. הסוסים מביאים לדבר, נכון? Where are you? איפה אתם? כן. אם הסוסים מביאים לדר, אז תעבור אותם. הסוסים לא מביאים לדר. אה, הם כן, הם מביאים, סליחה. אבל איפה אתם? אני הורג פה את הסוסות, להתקרבו. נו, איפה אתם? אנחנו בסוואנה. קורדינטות. ליד, כן, 350 על 280. שיש פה מערה. לא, אין פה כלום. אני מה זה מפחד? מלמוד? אוי לא. אוי לא, לא טוב, לא טוב, לא טוב, לא טוב. מה? אני פתאום הפסקתי לרוץ כי אין לי אוכל ושתי סקלט אני עושים אחרי. אוקיי, אכלתי, אני רץ. נראה אתכם. אה, כביש! זה, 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 זה. זה, זה, אל תסתכן, אל תסתכן. אה, יש שם זומבי תינוק על תרנגולת. נייס, חוטים. כמה? שתיים. זה, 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 זה. אה, גאד. תעזרו לי, רודף אחרי זומבי תינוק על תרנגולת. אה, זה, תארו. זה... צ'יקן ג'וקי. ראיתם אותו, נכון? לא. איפה אתם? בואו... אנשים הוא עדיין רודף אחרי. קריפר. אז לכו, לכו. פשוט תתרחקו משם כמה שיותר. אה, יש פה מלא זומבים. בואו, פשוט נלך לנער. לאגם, או מה שזה לא יהיה פה. אתם באים? יש פה מלונס. יש מלא לאגים. כן. אני לא יודע איפה אני. יש פה מלא מלונס. כאילו, אני זז, אבל זה... זה לא... לא עושה כלום. אנשים? אני הולך להתחפר בהר כדי שלהרגו אותי הזומבים. אוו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 ו
כן, גם אני. מעניין מי הראשון שימות. אני רואה פה את אופק, אני לא רואה אותך. אני פוטטו. כן, נראה לי פוטטו. איך סטינגרים חיים מלאים המניה כזה, וגם נועם וגם בובי. שמע, אני גם הייתי צריך להיות למטה להגנרות. גם אני הייתי צריך להיות עם המפגר הזה, לא המרביץ לי. אני מכחיש כל קשר. וואלה. אין לך וידאו אבידנס להראות. יש לי. אני לא מסכים איתך. אבל יש הרבה מאוד מפלצות. כן, אבל אני אומר לך, יש שם וידאו בדוק. אין סיכוי שאין. יש סיכוי גדול שאין. למרות שהוא לא אומר אותו בגדול. סוואנה לא נראית כזאת גדולה, כן. אוקיי, אין פה.
הופה, טמפל, טמפל. איפה? או, טמפל. יש פה גם מערות. בסדר, מערות נחזור אחר כך. צערו רצח. שלוש שוויץ' משמאל. וואו, דה פאק. יש פה, אה, וילג'. בואו לא נתקרב אליהם. עוד וילג' שם. וואי, מצוין. טוב, יאללה, בואו נלך לטמפל. זהו, שאני אומר אחד ירד למטה, כן, עדיף שאחד ירד למטה. או, דוקטור בוביז מת. אוקיי, פוטטו לא מת ראשון. ייי. איך הוא מת? ייי, פוטטו להפחיד. כן, קריפר. אני לא הראשון. יש אלוהים. טוב, אנחנו הלכנו לווילג' בינתיים. כן, אני הלכנו לווילג'. שאין בו שם את הבלקסמית, כמו שאומרת. אופה, גזרים. איך אני רואה את עצמי, את כל ה-TNT מתפוצצים עליי? אני מה זה אשנה אותך אם אתה תפוצץ את כל ה-TNT? הדבר הזה שאני עושה זה שובר את הפרשר פלייט. אני לא יכול, יש לאג. אני לא יורד לשם עם לאגים, שיהיה לכם ברור. בסדר, אתה יודע. אני מה זה אשנה אותך? אשנה. באמת אבל. אשנה. אני, אוקיי, אני אשנה אותך. אוקיי. אמרתי פרישור פייק, מה זה היה? זה היה אני עם ה-TNT, בום! The server likes and the creepers bomb boobies. So what? אנחנו כולנו סובלים את אותם. אה, אוקיי, אין לאג, זה פשוט האינבנטור שלי היה מלא ולא יכולתי לקחת דברים. אוקיי, זה לא צריך, זה מאוד מפלצות בווילג' הזה, אני לא מרגיש בטוח. אני אכנס ואני אתחבר פה בתוך הבית הזה עם הווילג'ר. טוב, יש לי סטאק משהו של קבוצ. זה טוב. יש פה אחד שרוצה להחליף 9 לדר בעד אמרלד. לא, 9 לדר זה too much יקר. ו-15 אוף. אוף מבושל? לא, לא, רגיל. אני לא חושב שיש לנו רגיל. אופק תיזהר. אוי לא! וואו! אני מקווה מאוד שלא ייפול יותר מדי אייטמים על הפרשור פלייטס. לא, זה לא מרוד אחי. אני יודע, אבל אם לא, אם יש יותר מדי סטאקים... אה, וואלה? כן, ככה זה עובד. נראה לי, או שזה רק עם גולד. תשים בטבע אחי. לא, אני אומר, אני יורד לשם בזהירות ושובר את הפרשור פלייט. אוקיי, יש לי... שלוש סטרינגס, יש שם הקשר. אוקיי, ניטרלתי. לקחת את ה-TNT? וואי. כן, למה לא? גולד, 6 גולד. מלא גולד, 15 גולד. שתי סאדלס. וואי, וואי, אחי, אנחנו יכולים לחזור לסוסים. או מיי גאד, לא, הרגנו אותם. אוקיי. כוסבת. נייס, נייס, 9 TNT. לא שכחתי פה כלום. אני משאיר פה דברים בתיבות. אוקיי, אז תודה רבה שצפיתם ונתראה בפרק הבא. יאללה ביי.